למה? ריבונו של עולם שלח את יעקב אבינו למצרים, לגלות, מקום טמא ונורא. למה? למה? כי לא היה פה אוכל. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לסדר שיהיה פה אוכל. הוא יכול לסדר שייסעו למצרים ויקנו אוכל ויחזרו לכאן, כמו שבאמת עשו. הרי גלות זה דבר נורא, והיום גלות. באמת יעקב היינו פחד. השם אמר לו, לא, אל תפחד, ירדה מצרימה, תרד ממצרים. לא, אבל יוסף היה שם. אז זה סיבה שיוסף שם, שיוסף יבוא לפה. לא מובן. תשובה, מעשה אבות, סימן לבנים. כלל גדול, ברמב"ן. האבות מכינים את הדרך לבנים. מה שמתגלה בבנים, בפועל, גנוז בכוח אצל האבות. זה הולך וזה מתפתח וזה מתגלה, כמו שהעץ גנוז בגרעין, גרעין של תפוח באדמה יוצא עץ. ורבי ריבונו של עולם רצה לא רק שיעקב אבינו יהיה במצרים, אלא הכל זרעו. 400 שנה קיצר הקדוש ברוך הוא, 210 שנים, כאשר 40 השנים האחרונות, 80 השנים האחרונות, הם הכי נוראות ואיומות. אז זה כדי להכין, להכין לעם, לבית ישראל, משפחתו, צאצאיו. אבל חוזרת השאלה, ובשביל מה ריבונו של עולם שלח אותנו לשם? בשביל מה להיות שם? זה מקום טמא. זה מקום במצרים, והתבוללות. וחמושים יצאו ממצרים, אחד מחמישה יצא, ארבע מחמישה התאהבו במצרים. נורא ויום. זכרנו את הקישואים ואת האבטיחים. ניתנה ראש ונשוב מצרימה. למה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לשם? טוב, זה היה מתוכנן מראש. השם אמר לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך וארץ לא להם. טוב, אז חוזרת השאלה. למה, למה? למה השם אמר לאברהם אבינו? למה יעקב אבינו? למה זרעו של יעקב אבינו? הדור הזה, דור המדבר, הוא מכין את כל ההיסטוריה של עם ישראל. כל ההיסטוריה של עם ישראל. כל העליות וכל הירידות, כל המשברים וכל ההצלחות. גנוזות ודור המדבר. אתה לומד דור המדבר, אתה לומד על עם ישראל במהלכיו. 42 תחנות במדבר, 42 תחנות של עם ישראל לאורך ההיסטוריה, שכמובן קשה לזהות אותם. גם 42 תחנות שהלכו אבותינו, יש תחנות, יודעים מה קרה שם, הרבה תחנות.
לא יודעים מה קרה, אבל ככה. אז חוזרת אותה שאלה. למה לשלוח אותנו לגלות? כל כך הרבה שנים, 2000 שנה. בשביל מה? זה מארץ טמאה. ופוגרומים, ושואה, והתבוללות. למה? למה? זה לא במקרה. זה לא בטעות. זה לא בריחה. מידי הקדוש ברוך הוא והשגחתו. הרי הוא אמר לאברהם אבינו. הוא אמר ליעקב אבינו. ועכשיו אנחנו היינו 2000 שנה בגלות איומה ונוראה. תשובה. אומר הרב קוק, במדבר שור, דרוש קפה, מעמוד רש למד ג' עד רש ממנף. לגלות שתי מטרות ראשיות. מטרה ראשונה, צריך אהבת השם, באמת. אהבת השם למיטה, אהבת תורה, בלי אינטרסים שונים. בלי אינטרסים. נשמע, לשם שמיים. אני אוהב את פסח, זה חוויה, וגם פורים, וגם... אפשר להביא לי ספר אורות שלי. הוא בקומה השנייה. כך, לא, לא, שלי, שלי. יש לי משהו לפנים אולי. צריך עבודת השם נשמע. אין איסור, תודה רבה, שנהנה מן האוכל, שנהנה מכל מיני דברים טובים, אין בעיה. אבל לא יכול להיות שעבודת השם תהיה בשביל זה. זה לא ייתכן. עבודת השם צריכה להיות לשמה, ואהבה לשמה. אהבת השם לשמה, אהבת אשתו לשמה. לא בגלל שאני מרוויח מזה משהו, לא. לשמה. אבל זה בעיה. כי באמת עבודת השם היא מלווה בהרבה מאוד הנאות וחמדות ארציות. נעים פה בישיבה, אוכל טעים, כיסא נעים, פנימייה נפלאה. נעים. אתה לומד כי אתה אוהב את השם, או כי נעים? גם וגם. גם וגם. אשתו של האדם אומרת לו, אתה אוהב אותי? כן. אתה אוהב אותי. כי אתה אוהב אותי, או אתה אוהב אותי? כי אתה נהנה מן היופי שלי, ומן העזרה שלי, ומן החיוך שלי, ומהרגש שלי. גם וגם. אין בעיה. גם כלפי ריבונו של עולם אין בעיה שיהיה מעורב הלא לשמע. אבל זה לא אידאל עליון. אהבה, טהורה, שלא מעורב בה שום עניין חומרי. אבל אדם נפתה באופן טבעי על ידי חמדה ארצית. באופן טבעי, הנאות הגוף לוקדות אותו. גם הכבוד, שזה הנאה פסיכולוגית, זה לוקד אותו. ואז
עבודת השם היא לא אמיתית. הרב סולובייצ'י, הגריד, חשבתי שזה מצולם לי בשום מקום. במאמר, אהבת התורה וגאולת נפש הדור, כותב, אני, הוא נשאל, אתה שבע רצון? מתלמידי הישיבות? שאלו אותו באמריקה, אותו דבר. לא. הם לא לומדים לשמה. הם לא מוסרים את הנפש. הם לא יהיו מוכנים למסור את הנפש כמו אברהם אבינו בקדת יצחק. הם נהנים. זה לא, אני לא מתלהב. אני חי, הוא אומר, כבר הרבה שנים באמריקה. ולא הסתגלתי למנטליות היהודית האמריקאית פה. כדאי לך לשמור מצוות, כי אז תהיה בריא. כדאי לך להתפלל, כי תהנה. כדאי לך פסח, כי לא יהיה לך אולקוס. הקיצור, אפשר להכניס את המצוות בטרקלינים המפוארים בבוסטון. לא הסתגלתי לזה. זה לא נשמע. אבל מה נעשה? מה נעשה? הרי זה טבע אדם. ילד קטן ודאי הוא כזה, אין טענות, הוא ילד. איך נעשה כדי שישתחרר מכבוד, הצלחה גופנית, אלא מקושר לשום דבר, רק לשם ידבר. גלות, גלות. בגלות אין לו כל זה. בגלות הוא נרדף. ובגלות הוא מבוזה, ובגלות הוא מושפל, ובגלות הוא צריך לברוח ממקום למקום, ובגלות כל רכושו יורד לטמיון, ובגלות משבדים אותו והורגים אותו ורוטפים אותו ומגרשים אותו. עכשיו המבחן, עכשיו, אם אתה באמת נאמן לקדוש ברוך הוא. כמובן, אנחנו לא נגד הנאות העולם הזה, אפילו בתפילת החודש, שנזכה לא אושר וכבוד, לא אושר מוגזם, אושר, לא כבוד מוגזם, כבוד, לא אוהב שמבזים אותי, זה נכון. והתורה מבטיחה, מתארציכם, ותרום על כל שבדי נרחב, וזה חדש מפני ישן, ישן מפני חדש תוציאו. נכון, אין לנו שום דבר נגד. אבל טבע החומריות גורר. וישמן ישורון ויבעת. שמנת, אבית, כסית. אם כבר הבינו את הספר הזה, הוא מזכיר פה בעמוד פדלת פסקה ממדלת. מקובלים אנו. יש לנו מסורת מחזל, שמרידה רוחנית תהיה בארץ ישראל ובישראל. מקובלים? ספרי ההזינו. מה כתוב שם? ושמנת, אבית, כסית, שלוש דורות לפני המשיח. בפרק שהתחלת תחיית האומה תתעורר לבוא. תהיה מרידה רוחנית. ימרדו בתורה. אנשים אומרים, איי, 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 אם הרב קוק היה יודע מה קורה עכשיו, הוא לא היה כזה מתלהב שזה גאולה. הרב קוק קרא ספר אורות, בסדר? למה זה יקרה? השלווה הגשמית, שתבוא לחלק מהאומה, אשר ידמו שכבר באו למטרתם כולה. זה גמרנו.
נורמליזציה. מדינה, כלכלה, צבא, תקטין את הנשמה. ויבואו ימים אשר תאמר, אין בהם חפץ. ימים ריקים, השאיפה לאידאלים נישאים וקדושים תחדל, ממילא ירד הרוח וישקע, ראו, הוזרתם. האדרת, חותנו של הרב קוק, פעם אמר לו, אני מפחד מדברי חז"ל אלה. שמנת, אבית, כסית, לפני בוא המשיח. אל תשאלו מה זה כסית, הבנו. מורד, מתגאה, משמן. כן? מה? כבר שכחתי. לא אמרתי? פדלת. למטה, פדלת. אנחנו לא נגד, אבל זה מושך. אז באמת למה התורה הבטיחה כל המעלות האלה? כי אנחנו נהיה עם כזה גדול וקדוש, שזה לא יפריע לנו. נהיה. כשנהיה, תקבלו הודעה. אנחנו עוד לא, אבל בסוף נהיה. האושר מקלקל אותנו. אברהם אבינו, השיר מופלא. זה לא קלקל אותו. גם יצחק אבינו, 100 שערים. יבול פלי פי 100, הראש שלו לא שם. יעקב אבינו גם יצא משם באושר מופלג. בדרך פגש אותו אליפז, בנו של עשיו, להרוג אותו. אתן לך כל הכסף, כל הזהב, אל תהרוג אותי טוב. אמר יעקב אבינו, מה אני צריך כסף מחוץ לארץ? יהודי אחד, שכן, עלה לארץ, אמריקה, לא יודע מה, משבר כלכלי, מניות, לא יודע מה, הפסיד כל כספו. אמרתי, כדי שלא תאכל בארץ ישראל כסף מחוץ לארץ. הבאתי לו, אבני נזר, איפה זה כתוב? קרן מאושר. חשבתי שישלם לי. לך תעשה טובות לשם שמיים. אז, ומשה רבינו התעשר, עשיר מופלג. רבי טרפון, אמר לרבי עקיבא, אתה נוסע לשם? הנה צ'ק, תקנה לי עיר. עיר, עיר. חילק הכל לצדקה. איפה העיר שקנית לי? נתתי הכסף לצדקה. בסדר, בסדר. לא נורא. יונה הנביא, ברח. רצה לברוח תרשישה. יש פה אונייה בורחת תרשישה? לא. יש פה אונייה. היא לא לתרשיש. כמה עולה אונייה? 5 מיליארד דולר. צ'ק. 5 מיליארד דולר. ויתן שכרה. הוא קנה את הכל. אבל אלה ענקי רוח. אנחנו לא כאלה. והלוקסוס משחית. ספר מסילת ישרים. העושר, פרק ראשון. העושר משחית. העוני משחית. כשבירושלים לא היו מים. היה צריך ללכת בורות. וכשהייתה בצורת, לא היו מים לשתות. היו בורות עם מים דלוחים, אסור לשתות. אנשים נשברו, שתו, חטפו מחלות. יום אחד, אנשים עזבו את ירושלים. לטבריה, יפו, חברון. כי לא היו מים לשתות. יום אחד הגיעו מים עד נפש כפשוטו, התפללו, התפללו. בקמה עיין בסביבות ירושלים. הלכו, מילאו נודות, סחפו, סחפו, סחפו.
היו מאושרים. כשסידרו מים זורמים בירושלים, אמר רב אריה לוין, אצלנו בבית לא יהיה ברז. אמרו למה? זה לוקסוס. ולוקסוס משחית. התחננו, אמר טוב. רק ברז אחד הוא בחצר. לוקסוס משחית. ולכן ריבונו של עולם רצה שפעם אחת ולתמיד נחיה בתנאים, לא תנאים. תנאים קשים במצרים. ואנחנו 2,000 שנה נחיה. קושיה. קושיה א', יעקב אבינו, הוא לא סבל. לא. מחובר, על ידי המלך, לא חסר לו כלום. אפילו, הוא לא בא ברגל. שלחו עגלות להביא אותו. כשמשה רבנו בא לארץ ישראל, הוא בא ברגל או בעגלות? ברגל. הרכיב את אשתו ואת בניו על החמור. היה לו רק חמור אחד, אשתו ובניו. הוא בא ברגל. אליעזר, עבד אברהם, שהוא בא לבית בתואל, הוא בא ברגל או לא? מה הביאו לו? מים לרחוץ רגליו. אם כן הוא בא ברגל. יעקב אבינו, וירא את העגלות. אז זה לא הכנה. תשובה. אברהם, יעקב אבינו, אצלו האושר לא יקלקל. אז זה כבר לא הכנה לנו. זה נכון שבגלות סבלנו הרבה. אבל היו לנו גם גלויות, ויש לנו עדיין, מזהב, שנוח שם, נחמד, עשיר. באמריקה, הרבה יהודים עשירים, ובעוד גלויות. אז איזה הכנה יש? תראו, לא להיות קיצוני. אי אפשר לחיות בגלות בסבל מתמיד 2,000 שנה. זה נתמוטט. צריך תקופות שאפשר לנוח, לנשום אוויר צח, קצת, בית הבראה, להשתקם. אחרי זה בלתי אפשרי. ולכן, בגלות, ריבונו של עולם, גם סידר לנו. תקופות טובות, כמו בתקופת הזהב בספרד, איך קוראים לזה? תור הזהב בספרד, מאוד. גם בגרמניה היו יהודים עשירים. ובאמריקה יש יהודים עשירים. נכון. אז יעקב אבינו, הוא וזרו מחידים אותנו לשניהם. גם למצבי היסורים הקשים, במיוחד 80 השנים האחרונות, וגם לתקופות של רווחה יחסית. ולא נתקלקל. נקווה שלא נתקלקל. קושיה בית. אבל אנחנו גלינו לא כדי להכשיר אותנו לעבודת השם, לאמיתה. מפתחת היינו גלינו בארצנו. לא כדי מה שאומר הרב קוק. כולם יודעים.
תירוץ. ריבונו של עולם, לא יעשה רע לבן אדם, אם לא מגיע לו, אפילו אם זה נצרך. מה שלמדנו לפני שבוע, הנהגת הייחוד, הנהגת המשפט. אם לא חטאנו, זה לא סיבה שנהיה בגלות. סתם, ככה? אבל צריך להיות בגלות בשביל ללמוד עבודה לשמה. נכון. אבל זה ייסורים הגלות. בכלל להיות בגלות. איך נאמר לאברהם אבינו? גירות, עבדות, עינוי. מסביר המהר"ל, להיות גר לא בארצו זה נורא. אבל אפשר להיות גר ולא עבד. עבדות. אפשר להיות עבד הגון. עינוי. זה בגלל שחטאנו. אז רגע, זה בגלל שחטאנו, או זה בגלל שהשם גזר, שככה נלמד? אין סתירה. כשריבונו של עולם צריך להביא דבר רע, הוא מביא אותו דרך החטאים שלנו. ואם לא נחטא, אל תדאג. נחטא. רגע, אבל תיאורטית, אם לא נחטא, נמצא דרך אחרת. ללמדנו את זה. יש לו הרבה נתיבים לקדוש ברוך הוא, לא רק אחד. כלומר, אם לא היינו חוטאים, לא היינו גולים. אז איך מה שהשם אמר אברהם אבינו? בדרך אחרת. כן. הצדיק לא חוטא. פה אנחנו קודם מדברים על הכלל, לא על הפרט. ב', מה שהצדיק לא חוטא, כמו איוב, כל ספר איוב זה על זה. מסביר הרמב"ן בהקדמתו לספר איוב, וכן בפירושו, לפרק ל"ג, שהצדיק יש לו היסטוריה לפני שהוא נולד. הוא לא נולד יש מאין. הוא נולד יש מיש. הוא לא חדש. יש לו דברים לפני שהוא נולד. וזה אנחנו לא יודעים. לא יודעים מה יהיה אחרי שהוא ימות. לא יודעים לפני שהוא נולד. כמו שכתוב בספר קהלת. ריבונו של עולם נתן את העולם בליבם, שנבין את העולם, מבלי אשר ידעו את מעשה אלוהים מראש עד סוף. אבל מה יהיה בראש? מה יהיה בסוף? אנחנו לא יודעים. לכן התמונה שלנו היא חלקית. ריבונו של עולם, ולכן, כיוון שחטאנו, דרך זה השם גלגל את הגלות שלנו, שלא יהיה עוול. אבל כמובן, זה זמני. יעקב אבינו אומר, לגור בארץ, באנו לגור זמנית. זה רע זמני שמגלגל הקדוש ברוך הוא להגיע לטוב. אם כן, יעקב אבינו, הוא בא דרך כבוד וחי דרך כבוד כדי להכשיר אותנו להחזיק מעמד גם כשזה דרך כבוד. סיפרתי פעם על השאגת אריה, שהיה צדיק עליון, תלמיד חכם מאש, מחמיר על עצמו. תוגון באיסור חדש בחוץ לארץ, אז אין כבר מה לאכול. והיה גולה מעיר לעיר, לבוש כמו אני, הולך לתמחוי כמו אני. הגיע לתמחוי,
היה שם רב גדול בברלין, הרב פנחס הורוביץ, עשיר מופלא, גר בארמון, עם חדרים וחדרים ומבואות וזה וזה. ומאחורי הבית תמכו ינק. העניים עומדים בתור, מקבלים אוכל טוב. הגיע התור שלו, כן בבקשה. אני רוצה את האוכל שלי בשקית ולבשל לי בסיר הקטן שלי. אתה יודע שאתה מבלבל במוח? אז אל תיתנו לי כלום. טוב, אחד נודניק חזר ונעשה. זה בגלל שיחמיר על החדש. עם שקית גריסים. אמר, לא, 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 לא. אני לא סומך עליכם שאתם תבשלו. הרבנית. תגיד, אתה מטורף לגמרי? לא רוצה, לא צריך. טוב, סיפרו לרב, לרבני, יש שם מטורף אחד. אמר לרבנית, תכיני לו. הכינה לו, אכל. אחר כך הוא אמר, תביאו לו, לי, את המטורף הזה. מה המטורף? דיבר עם המטורף, אמר פסוק, הרב. גם הוא ידע פסוק. עוד פסוק, ידע עוד פסוק. דיברו, נו, ברוך השם. הוא לא אמר איזה גמור, יודע פסוקים. אחר כך פירושים על הפסוקים, אחר כך משניות, אחר כך גמרות, ואחר כך התלקח הוויכוח, והשגתרי עשה ממנו קציץ, הרג אותו, הרס אותו, כל מה שהוא אמר. וישבו כל תלמידי הרב מסביב, אוכלים את עצמם מרוב בושה. פתאום הם זיהו שמה שהוא אומר, זה כתוב בספר שגתרי. קראו לרב בחדר אחורי, אמרו, הוא מצטט משגת אריה. בא הרב, אמר לו, אני רואה, ברוך השם, למדת גמרא, אתה גם יודע לצטט משגת אריה. אמר לי, הוא שאג, לי מותר לצטט משגת אריה. הבין הרב שזה השגת אריה. אמר לו, תראה, קיבלתי הזמנה להיות רב. בעיר הגדולה בצרפת, מס, מי אני? כך. יצא, כשהוא יצא אמר, אני לא מבין. הוא גר בארמון, בתוך ארמון, בתוך ארמון, ובכל זאת, הוא תלמיד חכם גדול, והוא צדיק. איך הוא עשה את זה? איך הוא עשה? אם הייתי שם, הייתי אומר לו, מיעקב אבינו, אני אומר לו, אתה חושב שאני לא יודע, לא יודע. ולכן, יש הכנה לשניהם. כשחייב, אנחנו חייבים להיות מושפעים בכסף. לפעמים יש יהודים, כדי שאוכלו להגן על היהודים, לפני הגויים, הם צריכים להיות במעמד גבוה של עושר. אחרת לא יצליחו. והיו הרבה דוגמאות בהיסטוריה. של יהודים עשירים מופלגים. הם הגנו על יהודים מפני עלילות דם ופוגרומים וצרות. ודיברו אל המלך. והמלך מאוד העריך אותם. בגלל כספה. הנדיב, מרוזהיים, עשיר מופלג, עם הרבה השפעה. זאת הסיבה הראשונה למה גדלית. סיבה שנייה, לא יגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות, אלא כדי שיתווספו עליהם גרים. כלום אדם זורע שאה, אם לא להכניס כמה קורין, להפיץ תורה בגויים. הנה, וידעו מצרים, כי אני השם. הרי ריבונו של עולם, הוא דואג לכל המין האנושי, לא רק לנו. אבל כל המין האנושי הסתבך קשות, מבול. היה צריך להשמיד כל המין האנושי. אחר כך דור הפלגה,
זה לא חגיגה גדולה. אמר ריבונו של עולם, עם סגולה, לב, מוח, הוא ישפיע על העולם כולו. אבל איך הוא ישפיע אם הוא סגור בארץ ישראל? תיירים לכותל, טוב, טוב, איך הוא ישפיע? בשביל זה צריך להתפזר אצל הגויים. אמנם שלמה המלך השפיע והייתה באה מלכת שבא, בסדר, בסדר. אבל בהשפעה זה לא בא ברגל ביקור מלכת שבא. צריך לשבת שם שנים ודורות כדי שמה שיש לנו בראש ובלב ובהתנהגות יחלחל אצל הגויים. וזה חלחל. הגויים היום הם לא הגויים לפני 2000 שנה. אבל הגויים היום הם פירי אדם. אז הם היו פירי בהמה, לא פירי אדם. כן. אז אם ככה, אז למה לא כל המהלך, כאילו גם בגלולה הגדית, עם ישראל לא יהיה בתוך הרבה כדי כאילו גם להשפיע? גמרנו להשפיע. הקורס נגמר. הקורס נגמר. המורה חוזר. שים לו מסיבת סיום, שואה, והמורה חוזר. והשפענו עליהם הרבה מאוד. התורה התפשטה. אפשר לסגור את הדלת. בכל העולם, בכל העמים. איך אומר הרמב"ם הלכות? מלכים פרק י' א' פסקה ד' בצנזורה. פשטה באיים רחוקים. נוצרים, 2 מיליארד, מוסלמים, 1.3 מיליארד, וגם רחוק בהודו ושם, זה גם חלחל. בעל כוחם, שלא בטובתם, נגד רצונם, ולאט לאט נעשו יותר מוסריים וטובים, אם כי הדרך עוד ארוכה מאוד. אבל, כמו שאומר, חצי דרך עשינו. עכשיו, לימדנו מה שאפשר ללמד. סילפו, אומר הרמב״ם שם, הנוצרים סילפו לגמרי. ואחר כך, וזה המוסלמי אחריו, הישמעאלי, וגלה. אבל קיבלו. עכשיו נחכה. שיתבשל, עד שאת כל המין האנושי יחזור בתשובה. איך זה יהיה, אנחנו לא יודעים. איך בעם ישראל זה יהיה, אנחנו יודעים. צריך ללמד אמונה, אנחנו יודעים. אם הקב"ה רוצה שעם ישראל ישפיע על האומות, אני אומר לכאורה שדבר שזה יעשה דווקא זה אמרתי בהתחלה, זה שלמה המלך. השפעה יותר גדולה על מלכת שבא. אבל מלכת שבא זה לא השפיע על כל העם שבא. היא לא הייתה שבנה, היא הייתה שבנך. זה אני המצאתי. טוב, הקיצור. זה לא הולך, אמרתי. זה לא אם בא לבקר. כמה היא בא לבקר? שבוע, שבועיים, חודש. צריך לשבת שם שנים על גבי שנים. והם רואים את היהודים. הרבה גויים התגיירו, ראו את היהודים. אמרו, אנחנו רוצים להיות כאלה. פעם היהודים היו בצבע חום. כמו שכתוב, משנה נגעים. אנחנו לא, אמר רבי ישמעאל, עמי ישראל, אני כפרה עליכם. אנחנו לא שחורים כמו כושים, ולא לבנים כמו גרמנים, אלא כמו אשכרוע.
יש קורא על זה עץ שיטה. זה... או, שתי נקודות, שלוש נקודות. פרס ניחומים, נקודה אחת. נקודה וחצי. חלש, חלש. למה כולם פה לבנים כמו אספירים או כמו קיור? התגיירו הרבה סקנדינבים ודומיהם. ברוך השם, שיהיו בריאים. ולכן השתנה הצבע. על מה דיברנו? למה התגיירו? כי ראו את היהודים. המלך מונבז, התגייר, פעמים מדינות שלמות התגיירו. ספר הכוזרי זה לא מדינה שלמה, אבל זה הרבה אנשים. ויש גם שהתגיירו למחצה. כלומר, אימצו כמה מנהגים. או, נרות שבת, או זה טוב, וכן הלאה. זה לא, זה כן, זה לא, זה כן. זה תפקידנו, בשביל זה צריך להיות שם. אז מה? אז בשביל זה צריך לסבול. כן, אם אתה משפיע, אתה יוצר קשרים, אתה חשוב, אתה משפיע עליהם, הם משפיעים עליך, זה לא הולך ככה. אתה יוצר קשרים. לכן שרי הכנה, הכנה במצרים. האם במצרים היו גויים שהצטרפו? בוודאי. ערב רב על האימיים. אבל ערב רב הזה זה קטסטרופה. כן, אבל זה לא הנושא שלנו. עובדה שהצטרפו. השם אמר למשה רבינו, אל תיקח את הערב רב. אמר משה רבינו, הם יהודים. על אחריותך. ובסוף, קטסטרופה ערב רב. אבל עתיד לבוא, כל הערב רב יחזור. איך יודעים ערב רב? אבן שלמה, פרק י' א', בעלי המחלוקות ודומה. ערב רב. אז הוא לא יהודי. לא, זה ניצוצות מגולגלים של הערב רב. אתה לא יכול להגיד איך אתה יודע של ערב רב. יש לך עץ יוחסים שלו עד יציאת מצרים. אם כן, שתי סיבות. בשביל זה סבלנו הרבה, אבל ריבונו של עולם, הוא רוצה שתמלא הארץ דעת את השם כמים לים יחסים, כל המין האנושי. לכן התפזרנו והשפענו במצרים. ותמלא הארץ אותם. חז"ל אומרים, הולך לקולנוע יהודים, הולך לתיאטרון, קולנוע לא כתוב, הולך לתיאטרון יהודים, הולך פה יהודים יהודים. השפענו עליהם. מכאן בספר אורות, האנטישמיות. אתם משפיעים עלינו. אז או שאנחנו לא שומעים לכם נקיבות מצפון, או שאנחנו שומעים לכם, אנחנו מתוסכלים, כי איבדנו את הברבריות. בגללכם. אנטישמיות. ספר אורות. כנ"ל איגרת תימן לרמב״ם. כנ"ל מהר"ל גבורות השם. כנ"ל הגר"א אגדת פסח, לבן ביקר לעקור את הכל. זאת הסיבה. אם כן, שתי סיבות. א', שנלמד לעבוד את השם, נשמע באמיתיות. סיבה ב', שיהיה לנו השפעה על הגויים. אבל לזה צריך הכנה. הכנת יעקב אבינו. שהיא הכנה לכל זרו במצרים. שהם הכנה אלינו. בכל הגלות.
ו... הוא מציע שנחזור לשם. לא. הגענו ל... נגמר החמצן. אדם צולל בים להביא מרגליות. הצוללנים הטובים יכולים 5 דקות, נכון? שם במזרח הרחוק. 5 דקות בלי לנשום. אבל אחר כך הוא מת. כל החמצן של ארץ ישראל נגמר. נגמר החמצן, קדוש ברוך הוא, פתח שער ארץ ישראל, אי אפשר יותר. נגמר החמצן. ולכן, מה יהיה עם הגויים? קודם אמרתי, למדו מספיק. שם אמרתי, נגמר החמצן. מעשה בילד, משחק ביער, אומרת לו אמו, בוא הביתה. הוא אומר, זה לשחק, עוד קצת. בוא הביתה. מיד, בוא הביתה. עוד מעט לילה, בסדר. בוא הביתה. לא רוצה. אתה רואה מה חושך? עיניים של חיות טרף נוצצות? עוד מעט, לוקחת אותו ביד, רצה ביער, נתקל בסלעים, נפצע וזה בעצים, מגיע הביתה, עושה את הבית, מרק קטנים. הוא הגיע פצוע, אבל הוא הגיע. זה השואה. הגענו פצועים. פצעים נוראים ואיומים, אבל הגענו. כי נגמר החמצן. איך הקזור הוא יודע שנגמר החמצן? הוא יודע. נגמר החמצן. וגם במקביל, מה שהיה לנו ללמד, כבר למדו. אבל בי שהיו יהודים, שאמרו ככה, יש לנו ייעוד בגויים. יהודים בגרמניה. ציונות, שטויות, ארץ ישראל, שטויות. יש לנו ייעוד בגרמניה להפיץ את ערכי היהדות. זו תעודת היהדות. זו שליחות היהדות. מישהו שליחות. טוב, לא צריך לומר שאחרי השואה הבינו שברו שטויות. אבל ראו בזה אידיאל. התנגדו לציונות. זה שטויות, נו. אם לא לדבר. שם, בסלעים, במדבר. פה יש לנו השפעה. וגם החרדים התנגדו לציונות. ציונות, ריבונו שלם יביא משיח. והוא יגאל אותנו. משני הצדדים תקפו את הרצל. אמר הרצל, הצלחתי להביא אחדות. הם מאוחדים נגדי. נו, זה כבר מעלה. להביא אחדות בעם ישראל, אמר בהומור. טוב, עד כאן, בעזרת השם.